מכירים את זה שאתם מנסים להכין שיעור, מחפשים בכל הקלסרים הישנים, מסתכלים בספרים, מקשיבים לדיסקים ומנסים לחשוב על משהו? אוף, מה עושים? אז איך זה עובד? מתחילת שנת הלימודים תקבלו מכתב במייל בכל שבועיים. תקבלו מאגר של שירים המתאימים לכל חג, עונת השנה או אירוע הקרובים. בכל פרק תקבלו את שיר השבוע, הכולל ניתוח מילולי ומוזיקלי, הצעות לפעילויות וקטע וידאו מצורף להמחשה. תוכלו לצפות במגוון רעיונות, והכל בנוחות, בקלות, מול המחשב, בלי לצאת מהבית. נוסף לכל אלו, מחיר היכרות מיוחד לזמן מוגבל. אז תסתכלו פה למטה על כל הפרטים, וירשמו עכשיו והצטרפו אליי, יהיה לנו הרבה כיף ביחד. תודה רבה.